ולמה אני אומר את הדברים האלה? כולם אני יודעים מה צריך לעשות. אנחנו מדברים את הדיבור החברתי הזה, ואני פעם אחת ולתמיד רוצה לשחרר את עצמנו ולדיבור החברתי. כי אני שמעתי פעם ראש ממשלה, שהוא לא הבין אם הוא חברתי או חברותי, והוא אמר את הדיבור הבא. הוא אמר, מי שיש לו אוכל במקרר, שייתן למי שאין אוכל במקרר. בשביל זה אנחנו לא צריכים ראש ממשלה, בשביל זה מספיק לנו טכנאי קירור חברותי, כי הוא יבין מה צריך לעשות. ההתנהלות הזאת, היחסית, שמבוססת על חסד ועל חמלה, היא הייתה ראויה לסוף המאה ה-19 במזרח אירופה, בקהילה היהודית, ולכן מה שאפשר לבסס בין מערכת יחסים בין בני אדם, מדינה לא מתבקשת. אני שואל כדי שרים יכולים לעשות את זה. רק ממשלה יכולה לעשות את זה. אני יודע שכאן יש מונח שנקרא פקידי האוצר. ובכן, חברות וחברים, אין דבר כזה פקידי האוצר. מה זה פקידי האוצר? פקידי האוצר אלה שבחנוכה אתם עושים מהם אנטיוכוס, ובפורים אמן, ובפסח פרו. אתם ראיתם פעם אחת שפקידי האוצר תפסו את יובל שטיינץ, את הקודם לו ביובר האוצר, או את שר האוצר הקודם של הקודם, קשרו אותו בעבודות, הרביצו לו ואמרו לו, ככה תקבל את המדיניות הזאת. הפוליטיקה עוסקת רק בדבר אחד. מי מקבל כמה ולמה, ומי משלם כמה ולמה, וחובתכם אתם לשאול את עצמכם כמה אתם מקבלים. אם לא, המשוואה הזאת איננה מתקיים. מה שאתה אומר זה יושבים שם שרים שלא רוצים לעשות? בוודאי! יש כאן, הממשלה האחרונה, אני אקח לדוגמה כי הכי סבורה לנו, אבל צריכים להיות ישרים עם יושר אינטלקטואלי, הם לא הביאו אותנו למימדים של דוח העוני שאתם הגשתם היום. זה קופרודוקציה של כמה וכמה ממשלות שעשו רק דבר אחד, בנו כלכלה שבתוכה פחות אנשים כל הזמן מקבלים יותר, ויותר אנשים כל הזמן מקבלים פחות. דוח העוני הבא יהיה חמור מן הדוח העוני הזה. אבל מה שקורה שמרוב דוחות עוני שאנחנו מציגים, אנשים אומרים, אוי אוי אוי, זה לא מתקבל על הדעת, ועוברים לדוח העוני הבא, זה כמו היום צעים אצל האשכנזים, יש יום השנה. מציינים את יום השנה ועוברים לפעם הבאה, במקום ללכת לחלוקה אחרת של העושר הלאומי. וחלוקה עושים אותה בממדים שאנחנו מכירים. תשתיות, מיסים, תשלומי העברה, אלה הם הדברים. מדינת ישראל לא צריכה להיות ה-OCD, היא צריכה להיות אחריות של שנות ה-50 עם משאבים וטכנולוגיות של שנת 2013. זאת הנוסחה, לא שום דבר אחר. קחו את הממשלה האחרונה, נתנה לנו בארבע שנים שלמות ביטחון סלולרי, נהדר. כל בן אדם יכול לספר על חייו המקורבנים לחבריו בזול. זאת באמת המצאה בלתי רגילה, ואני מאוד מעריך אותה. אני יותר עניים, אתה עניים יותר גברים, קשה יותר לקנות אלא טוב שאלי שי לא נמצא פה, כי בניגוד לכל האנשים שפה הם דוברי אמת במידם ליבם, הוא אדם שיותר מכל מנציח את התפיסה הסקטוריאלית שחייב להנציח מצוקה, כי אם לא תהיה מצוקה, לא תהיה המפלגה שלו. ולכן הם לעולם ירצו להנציח אותה. זאת הבעיה המרכזית, איך חוזרים לממלכתיות, איך המדינה לוקחת שוב אחריות. במדינה שיש זקן אחד, שצריך בבוקר להתלבט בין תרופה לפרוסה, ילד אחד שצריך לבקש נדבות, ומורה או עובדת סוציאלית צריכה לעבוד 25 שנים לקבל את המשכורת של מנכ"ל בנק הפועלים בחודש אחד, במדינה כזאת הציונות לא שווה גרוש. עכשיו אני רוצה להגיד מה שקבעה, זה קצת לא ברור. במדגה המיידי כולם יודעים מה לעשות. הרי בלמעלה לוקחים יותר מיסים, כאן נותנים יותר העברות. אנחנו נציע כמובן לשחרר פעם אחת ולתמד את תשלומי העברה ממבחן ההכנסה ולמסות רק כסף, כי זה הכי הוגן. לא לעשות את כל התרגים האלה שהביטוח הלאומי עושה, תסלחו לי. הביטוח הלאומי הגיע הזמן אחרי 65 שנים שידע מה זהותו המינית, הוא חייב לצאת מן הארון. אם הוא ביטוח הוא מה זה, אנחנו צריכים לדעת מה הוא, ולכן צריך לתת לעצמאות ולהפריד אותו מן האוצר כדי שיהיה הביטוח של הלאום. ולא לרדוף את המבוטחים, ולחשוב שכולם גנבים. כי בינתיים מה שקורה שאי אפשר לדבר איתם, אלא באמצעות משרדים שעושים הון על גבי האנשים האומללים והמסכנים. האם מדינה אחראית לאזרחיה? מה המשמעות של ביטוח של מדינה נותנת לאזרחיה? אז אני רוצה להגיד משהו לגבי עמותות, כי זאת השאלה אולי גל הכי חשובה. אני לפעמים ככה, כשאני מתחפף, אני מתחמם, אני אומר, וואלה, שונא עמותות יחיה, תסתכלו, העמותות האלה, הן בעצם בית הקברות של הסולידריות היהודית. בצד שני אני עוצר את עצמי, אומר לעצמי, אוי ואבוי, אם לתת לו הייתה קיימת, איפה היינו מגיעים? זה כמו שאתה נמצא בבית וילד הופך לך בדלת, והוא בא ואומר לך שאתה רעב, ואתה עושה דבר ראשון, אתה מכניס סנדוויץ'. זה מה שאתה עושה דבר ראשון. אתה לא מתחיל לספר לו עכשיו. לא, ודאי שלא, ולא מסביר לו איך לשנות. יש את הדבר המיידי, אבל יש את הדבר לטווח החוק. אני אגיד לכם
איפה אני אופטימי? תגיד לי מתי אני צריך לסיים, כי אני יכול לדבר שנים ככה. כן, אז זה משפט לסיום. זה משפט לסיום. יש לי פשוט עוד שאלה אחרונה אליך. אני בן אדם אופטימי, ואני חושב שהדור הצעיר יותר, יודע נכון יותר לשאול את השאלות בכל עזרה, בדמוקרטיה הוא חייב לשאול מי מקבל כמה, מי משלם כמה, וגם כמה אני מקבל. פעם קנדי אמר לאמריקאים, אל תשאלו את עצמכם מה אמריקה נותנת לכם, תשאלו את עצמכם מה אתם נותנים לאמריקה, סליחה. תשאלו את עצמכם מה אתם נותנים למדינה שלכם, אתם חייבים לשאול את עצמכם מה מדינתכם נותנת לכם בחזרה, ועל פי כך לקרוא את האינטרסים שלכם בקלפי ובמחירות. מחאה איננה תכלית, מאבק איננו תכלית. הוא צריך להביא לשינויים פוליטיים ודמוקרטיה שיחלקו יותר ויותר ופחות ופחות. להפוך את היוצרות. תפקיד של חברה, זה המשפט האחרון. ולתת לכל אדם, מהמקום שבו הוא נמצא, להגיע את מחוז חפצו בצורה מכובדת. זה המקום להיות. לא, זה לא המקום להיות. אני לא בחרתי בבחירה הזאת. את יודעת, אבל אני חושב שהציבור מפולג מאוד. מדיניות ההפרד ומשול מתקיימת, ראיתי דברים נוראים ומזעזעים, אנחנו נלחמים, דתיים וחילוניים, יהודים וערבים, ונחי הפוליו ונחי הסיפי, גם דברים כאלה ראיתי, והחד הוריות מירושלים, החד הוריות מתל אביב, מישהו ממש ממש מתכנן את זה. אני אומר לכם, שעובר ציר אחד, בין קריית מלאכי שלא מזכירים דירות האתיופים, לבין צפת שהם לא מזכירים דירות הערבים, לבין קריית חיים שלא מזכירים דירות למפגרים, ציר אחד עובר בכל אלה. עכשיו, בדבר אחד חייבים גם לומר את האמת, אי אפשר להגיד חצי אמת. ובזה עמרם מצנע מאוד צודק. התהליך המדיני הוא המחצב העיקרי של הכלכלה הישראלית, כדי שמצד אחד היא הצמיחה ומצד שני חלוקה. אי אפשר לחשוב על צמיחה כזאת בלי צמצום בהוצאות הביטחון, בצמצום בהוצאות המופרכות האלה, כדי לתחזק את השלטון שלנו בשטחים. זה לא ניתן לכן. לומר חצי אמת זה גרוע מן השקר. זאת האמת, אני מת להיות בממשלה, תבחרו אותי פעם אחת. לא טוב, תזרקו, אין בעיה, אבל תנסו את זה.